תקריא לימור ואני. את ספיר זכינו להכיר בראי עיניה של אחותה ענבר וההורים המדהימים שלהם. זו אותה ספיר שכולנו זכינו לראות מכוכבת על גבי שערי עיתונים. זו אותה ספיר שהצגה אותנו בכבוד בתחרויות יופי עולמיות, אבל אנחנו נחשפנו לספיר המשפחתית, האחות הגדולה והדואגת של ענבר, ספיר המתנדבת והתורמת בכל הזדמנות כחברה במעגל נשים כפר שמריהו. ספיר שתמיד הייתה נכונה לסייע, אישה עם לב עצום ורחב. הסיבה שכולנו כאן עכשיו ממשיכות בקמפיין הכל כך חשוב שהתחלנו בו לפני חודש, קמפיין שאומר די לאלימות נגד נשים, היא כי הובהר לנו על ידי ענברי שזו הייתה דרכה של ספיר ואל לנו לעצור את הקמפיין. אנו מקדישות את הפעילות הזאת לזכרה של ספיר. יחד עם חברותינו ענבר ומשפחתה אנו אבלות ומתפללות לעילוי נשמתה של ספיר. תקריא שוב בסוף, משהו לא בסדר במשפט האחרון. יחד עם חברותינו ענבר ומשפחתה אנו אבלות ומתפללות לעילוי נשמתה של ספיר. אוקיי, תודה.